היי, אחד המרכיבים הכי משמעותיים בהצגת התופעה הבלתי רצויה הוא הורדת נתונים. דרך נתונים אנחנו יכולים לשכנע שיש תופעה בלתי רצויה, שיש פגיעה ברווחת הציבור שמצדיקה התערבות ממשלתית, אבל חשוב שהנתונים יוצגו בצורה ברורה. אז בסרטון אחר דיברנו על זה שחשוב שהנתונים יוצגו בצורה ויזואלית, ובסרטון הזה אני רוצה לדבר לכם על עוד נקודה שחשובה בהצגת נתונים, והיא המיקוד. לדעת לברור את המוץ מהתבן ולהחליט איזה נתונים אני מציגה בניתוח המדיניות שלי ואיזה נתונים אני משאירה לרצפת חדר העריכה. חשוב לא להפציץ את הקורא בנתונים, אלא לחשוב מה מתוך כל הנתונים שאספתם רלוונטי ותורם למהלך שאתם רוצים לבנות. כמובן שלאורך הדרך בתהליך החשיבה אתם תאספו המון נתונים, אבל בסוף כשאתם מציגים משהו אתם צריכים לבחור רק את הנתונים שמשרתים את הטיעון שאתם רוצים לטעון. והנה דוגמה למשהו שממש לא כדאי לעשות. בשנים האחרונות דוחות של מבקר המדינה נפתחים במיפוי של נתוני מפתח. אז קודם כל זה מקום מעולה בשבילכם לאסוף נתונים חשובים. אבל אל תעשו פרינט סקרין ותדביקו את זה כמו שזה בנייר שלכם, ולצערי ראיתי ניירות כאלה, משתי סיבות. קודם כל, כי מבחינה ויזואלית אפשר להציג את הנתונים בצורה הרבה יותר טובה. למשל, להראות את העלייה פי 2.1 בצורה, להמחיש את זה ויזואלית ולא רק לכתוב את זה, אבל על זה כאמור דיברנו בסרטון אחר. הבעיה כאן היא שיש הפצצה של נתונים, והקורא צריך לבנות בראש מה הסיפור. לא בטוח גם שכל הנתונים תורמים לטיעון שלכם, ויש פה סתם נתונים שמבלבלים את הקורא ומסיחים את הדעת ומסיטים את תשומת הלב למקומות אחרים. צריך גם לשים לב שחלק מהנתונים קשורים לתופעה הבלתי רצויה, וחלק קשורים להגדרת הבעיה, ונורא קשה לעקוב. אז לפתיחה של דוח מבקר המדינה זה יכול מאוד לעשות סדר. אבל כשאתם באים לכתוב נייר מדיניות, אתם צריכים לגזור מכאן רק את הנתון שרלוונטי לנייר שלכם, וכל נתון לשים אותו במקום המתאים לאורך הסיפור. כי בעצם ניתוח מדיניות, נייר מדיניות, זה ניסיון לשכנע באמצעות סיפור קוהרנטי ומובנה. תחשבו טוב מה הנתונים שמשרתים את הסיפור שלכם. כשבונים דוח, ורוצים להקיף את כל מה שקורה סביב התופעה הזאת, אז באמת הגיוני לשים תמונה מאוד רחבה של כל הנתונים שיש. אבל בנייר מדיניות אנחנו מנסים לשכנע ללכת לכיוון מסוים של שינוי מדיניות, ולכן אי אפשר לשים פה רשימת מכולת של נתונים, אלא באמצעות הנתונים אנחנו צריכים לספר סיפור. אז בשלב הראשון אני בוררת מה הנתונים שאני רוצה לשים בסיפור שלי, ומה הנתונים שאני משאירה על רצפת חדר העריכה. ואחרי שיש לי את רשימת הנתונים שמשרתים אותי, אני גם צריכה לבנות אותם בצורה קוהרנטית, ולשתול אותם במקום הנכון לאורך הסיפור. אז אני מחכה לקרוא את סיפורי המדיניות שלכם. בהצלחה!